מה יש מומו? אתה לא רוצה להגיד משהו לכולם? You don't like to be on camera? You were just talking to me now. Talk again. מה אתה רוצה? What do you want to say? אתה מדבר רק עברית, שמואל? בובו, שמואל. שמואל. מי מתוק? מי מתוק? Who's cute? I am cute. מתוקוש. שמואל. אתה אוהב לקרוא את הספר? שמואל. Do you like to read? Yeah? שמואל. שמואל, שמואל, שמואל. schmusen, schmusen, schmusen. In German you say schmusen katze. schmusen katze, schmusen katze. שמואל? מתוק! דודו. מה יותר מתוק משמואל? דבש קטן.